השיעור מוקדש לעילוי נשמתו הטהורה של רבי אליהו בוסקילה בן דינה עליו השלום, שחטא לחודש אדר זה יום פקודתו. יהי זכרו ברוך ויעמוד בתפילה על כלל ועל הפרט, על כל יוצאי חלציו שהשתדלו בהפצת השיעור הזה למען זיכוי הרבים. ובכן מוריי ורבותיי, כתוב בתורה: העדותי בכם היום את השמיים ואת הארץ, את החיים ואת המוות, את הטוב ואת הרע, ובחרת בחיים. וכאן נשאלת השאלה, אחי ורעי, הייתכן שיהיה אדם שיבחר במוות? הייתכן שאדם יבחר ברע? בוודאי שכל אדם ירצה בטוב, וכל אדם רוצה חיים. אם כן, למה הקדוש ברוך הוא אומר, נתתי לפניך היום את החיים ואת המוות, ואני ממליץ לך ובחרת בחיים? בוודאי שאדם יבחר בחיים. אנחנו צריכים להבין דבר אחד, מוריי ורבותיי. לו יצויר שהיו שמים בפנינו שני צלוחיות, צלוחית אחת דבש וצלוחית השנייה רעל, ואומרים את זאת לאדם מראש, בוודאי שכל אדם היה בוחר בדבש. העניין הוא פה, מוריי ורבותיי, החיים והמוות זה לא שני דרכים. הטוב והרע זה לא בשני דברים שונים. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, מגלה פה את הסוד הבריאה, שבכל דבר ועניין יש את החיובי ויש את השלילי. יש בו את הטוב ויש בו גם את הרע. ובידיים של מי זה תלוי? בידיים של האדם, במה הוא בוחר להסתכל. וניקח לדוגמה את החשמל. חשמל אפשר להעיר איתו, אפשר לחמם איתו, אפשר לבשל איתו, אפשר לעשות איתו המון דברים. ואפילו אפשר ברתכת לחבר בין שני ברזלים ולעשות אותם לגוף אחד. וחלילה בשימוש לא מושכל אפשר גם להרוג איתו. כנ"ל גם כן סמים. כשאנחנו אומרים מילה סמים, אנשים נרתעים, יכול להיות בסמים משהו טוב? כן, מוריי ורבותיי, כולנו הולכים לרופא שיניים, מקבלים טיפול בשיניים שלנו, אם זה עקירה, אם זה טיפול שורש, אם זה סתימה, כל דבר כזה או אחר. איך אנחנו מסוגלים לסבול את הכאבים הללו לולא זריקת ההרגעה, שזה למעשה סמים? איך היום בבתי חולים עושים ניתוחים מאוד מאוד מסובכים לאנשים חולים, עד כדי כך אפילו השתלת איברים, ומצילים חיי אדם, וכל זה בזכות הסמים שמרדימים אותם. על ידי הרדמה הזאת אפשר לעשות את הטיפול הרפואי, ולאחר מכן להחזיר אותו לחיים. לעומת זאת אפשר באותו הסם להשתמש בו בשימוש לא מושכל, וחס ושלום להגיע לידי סכנה עד כדי מוות. אם כן יוצא שבאותו הדבר עצמו, באותו הסם, באותו החשמל, יש בו את הטוב ויש בו את הרע, יש בו את החיים ויש בו את המוות. על זו אומר הקדוש ברוך הוא, בחרת בחיים. ועל כך אמר שלמה המלך בחוכמתו, דבש מצאת אכול דייקה, פן תזבענו ויקעתו. אפילו דבש, שדבר הכי מתוק והכי טעים, ואפילו מזין ובריא. אומר שלמה המלך, דבש מצאת אכול דייקה, תאכל ממנו כשיעור, במידה ומשקל, כי אם במידה ותפריז, כבר יהיה שימוש לא מושכל, פן תזבענו ויקעתו. אפילו מדבש, שדבר הכי מתוק והכי מזין והכי בריא, אפשר חס ושלום להגיע לידי סכנה. וזה אומר גם כן הרמב"ם, ששם במידה ובמינון נכון הוא יכול להיות חיים, ודבש במינון מוגזם יכול להיות חס ושלום לגרום למוות. אותו דבר גם כן אינטרנט. כל הדברים שיש לנו היום, קבוצות החברתיות שיש, מדיה חברתית שיש, האם זה טוב או רע? הכל תלוי בידי האדם. אפשר להפיץ איתו שיעורי תורה, אפשר לעשות זיכוי הרבים, אפשר להחזיר את האנשים למוטב בדרך הנכונה, וחלילה אפשר לעשות בו שימוש לא מושכל, והאדם יכול לרדת לבאר שחת חס ושלום עד כדי מוות רוחני וגשמי גם יחד. כנ"ל גם כן אוכל, רבותיי. אוכל דבר בריא ומזין, אבל צריך לדעת לאכול ממנו במידה ומשקל, במינון הנכון, בזמן הנכון, בשעה הנכונה, כדי שחס ושלום לא יהפך ולא יתאפש בעקיבתו של האדם ויהפוך חס ושלום לרעל, ולא יהפוך לשומנים ולסוכרים מיותרים ולגרום לכל מיני מחלות.
אם כן, מוריי ורבותיי, נמצאים למדים בפסוק הזה, הנה אנוכי נותן לפניכם היום את החיים ואת המוות. זה לא שני צלוחיות, באותו הדבר עצמו יש בו את שני האפשרויות. ועל זה אומר הקדוש ברוך הוא, תפעיל את השכל האנושי, תפעיל את ההיגיון, ובחרת בחיים. תבחר את החיים למען תחיה אתה וזרעך. וכך מוריי ורבותיי בכל דבר ועניין. עד כדי כך שבמעשה בראשית כתוב, לא טוב יהיה עוד האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו, וברא לו את האישה. אומרים על כך חז"ל, זכה עזר, לא זכה כנגדו. שוב, אין כאן שתי נשים. אישה אחת, אם האדם יודע להתנהג בצורה נכונה, נהפכת לו לעזר. תומכת בו גם בעולם הזה, וגם עזרתו לעולם הבא. זוכים להקים משפחה נפלאה, וילדים, ונכדים, וצאצאים, ושבט שלם שממש אפשר לראות נחת. אם לא זכה, במי זה תלוי? בגבר עצמו. אם האדם לא זכה, הכוונה על ידי התנהגות שלו, והצליח חס ושלום להביא אותה לידי להוציא ממנה מהכוח אל הפועל את הצד השלילי שבה, חס ושלום נהפכת להיות כנגדו, ונמצאת הורסת את הכל. אם כן, כל החיים שלנו, מוריי ורבותיי, הכל בידיים של האדם. אין דבר טוב, מושלם, ואין דבר רע, שכל כולו רע. הכל מעורבב, מאז חטא עץ הדעת טוב ורע, בכל רע יש בו גם טוב, ובכל טוב יש בו, אם לא משתמשים לו בצורה נכונה, חס ושלום יכול גם כן להזיק. אם כן, מוריי ורבותיי, כל יום שעובר עלינו, כל דבר שיש לנו, בכל מצב, בכל סיטואציה, אפשר לראות את הדברים הטובים, ואפשר לראות את הדברים השליליים. אדם מגיע לאירוע, מגיע לחתונה, מגיע לבר מצווה, עולם יפה ומפואר, שולחנות ערוכים מכל טוב, באמצע השולחן נרות או פרחים, להקה מנגנת, תזמורת יפה, אנשים שמחים ומאושרים. יכול להיות אדם שישב ויהנה מכמה לגימות של משקה קל, ירגיש את עצמו כל כך שמח ומאושר, וירקוד ויצטלם וישמח את כולם, ויהיו אנשים שיכולים לשבת באותו אירוע ולהתלונן למה חשוך, למה מזגן קר, ולמה לא הביאו סלט הזה, ולמה מלצרים עובדים לאט, ולמה. איך זה יכול להיות? באותו אולם, באותו מצב, עם אותה מנגינה, יש אנשים שיכולים ליהנות, ויש אנשים שיכולים לסבול. על זה אומרת לנו התורה הקדושה, ובחרת בחיים. תשתדל תמיד להסתכל על הדברים החיוביים, ואז החיים שלך למען תחיה אתה וזרעך. אדם רוצה לחיות בצורה נכונה, אדם רוצה לחיות בצורה טובה, רוצה להיות רגוע ובריא, תסתכל על הדברים הטובים, תסתכל על הדברים החיוביים שיש בעולם. ובכל דבר, מוריי ורבותיי, אפשר למצוא את הדבר החיובי. מספרים על אחד מחכמי ישראל, שהלך פעם בדרך עם תלמידיו. ליוו אותו התלמידים בבית המדרש לביתו, וראו בצד הכביש שועל שנדרס למוות. וכבר עברו כמה ימים. התלמידים סגרו את הפעם בגלל הריח הצחנה שהיה שם. והרב אמר, איזה זנב ופרווה יפה יש לו. מה ההבדל ביניהם? שניהם ראו את אותו השועל, את הפגר של אותו השועל. שאלה על מה שמים את הדגש, ודאי שריח יש שם, לא אוכל לומר לכם להתעלם מהריח. יש את הריח. האם אבל ברגע שאני שם את הדגש על הריח, האם זה עוזר לי במשהו? האם זה מקדם אותי במשהו? לא. אבל אם באותו רגע אני שם את הדגש דווקא על הפרווה היפה, על הזנב היפה שיש לו, למי עשיתי טוב? לעצמי. הנפש שלי נרגעת, המוח שלי רגוע. אני אעבור את המקטע הזה ויכול להגיע הביתה בלי לזכור אפילו דבר שלילי שהיה. לעומת זאת, אם בן אדם מקליד למוח שלו את הריח הרע שהיה שם, הוא יכול להמשיך עם הרגשה הנוראה הזאת עוד במשך כמה שעות או אפילו כמה ימים, כל פעם שיזכר, יגיד, אל תשאל מה היה לי שם. הכל תלוי, בחרת בחיים. לכן לא פעם מביאים לנו את הדוגמה הזאת. עם כוס המים או כוס יין, השאלה על מה אתה מסתכל, האם על החצי כוס המלאה או על החצי כוס הריקה. שוב, אותו כוס, אותה גביע עם חצי כוס יין משובח. השאלה אם אתה רוצה לראות את החצי כוס המלאה וליהנות,
או להתלונן על חצי כוס הריקה, מדוע היא חצי ולא מלאה. והכל זה תלוי בידיים שלנו. וכך מוריי ורבותיי, כל החיים שלנו, כל יום ויום שעובר, כל חג, כל שבת, הוא אותו יום, כל כך יום נפלא, החיים הם כל כך יפים. השאלה במה אנחנו בוחרים לשים את הדגש, האם על השלילי או על החיובי. אני תקווה שבחודש אדר, שמרבים בו בשמחה, החודש שנהפך לנו ולאבותינו מיגון לשמחה ומאבל ליום טוב. אני מאמין שנצליח בעזרת השם להתגבר על המידות שלנו, ונצליח לשים את הפוקוס על החיובי ועל כל הטוב שהקדוש ברוך הוא גומל עלינו, בטובו הגדול שנתן לנו את ארץ חמדה טובה ורחבה, שאפילו אבות אבותינו לא זכו לכך, ואנחנו בני בניהם זכינו ברוך השם לחיות בארץ הקדושה, בארץ ישראל. כל כך הרבה תלמודי תורה, כל כך הרבה ישיבות, כל כך הרבה בתי כנסת, שכל הרוצה לבוא וללמוד, יבוא. התורה מוטלת בקרן זווית, וכל הרוצה ללמוד יכול לזכות בה, וכל הטוב שיש בארצנו הקדושה, מוריי ורבותיי. על כך אנחנו צריכים להודות ולהלל, לשבח, לשמו הגדול. ונסיים בתפילה, יהיה רצון שכמו בחודש אדר, שאבותינו זכו, ויבשה גאולת עולמים, ונהפוך הוא כל מה שחשבו אויבינו ושונאינו לעשות ביהודים, ונהפוך הוא נעשה שיהודים עשו באויביהם, כך נזכה כבר בעזרת השם יתברך, החודש הזה, להיגאל גאולת עולמים, בביאת משיח צדקנו, והכל יהפוך לטובה ולברכה, לששון ולשמחה, לישועה ולנחמה. נזכה לראות פני משיח צדקנו, בגאולת עם ישראל, בגאולת השכינה, בניין בית המקדש, לראות את ירושלים בתפארתה, ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים. אמן.